כבר שנים שהמפלס רק יורד ויורד. והשנה נס, חורף משוגע, הצפות ושיטפונות, והמפלס עולה, עולה ועולה. אז מי אנחנו שנשב בבית? עוד מחר ניסה לראות את הפלא. שימו לב, זכרו, נהיה בסדר. או נהיה בסגר. חודשיים בבית חולמים על הכנרת הגואה. ואולי לא היו הדברים מעולם, ואולי מעולם לא השכנתי עם שחר לגן. ברל כצנלסון, כל החבר'ה פה. והנה משה הס, מי שהקדים את הרצל. התרגשתי, הרי גדלתי במושב כפר הס. במעלה הגבעה, במקום שאף פעם לא טרחנו להגיע אליו, גילינו גל אבני בזלת. מי היה מאמין? כבר ב-1909, רק 5 שנים אחרי מותו של הרצל, הקימו כאן פועלי חוות כנרת גלעד לזכרו. מעולם בימים ארוכים, בימים ארוכים, ביוקדים של קציר. והנה נעמי שמר שכל כך כל כך חסרה לנו. כן, כן, כן. בעלה השני הוא שיר. לשיר זה כמו להיות ירדן. וואו, המונים, המונים הדגים, ראיתם? מישהו זרק להם אולי משהו? אנחנו בבית גבריאל. בימים ארוכים, בימים ארוכים, ביוקדים של קציר. במרומי הגלה מוסעת. כאן היה אי הנעלם, הנעלם מתחת למים. שפ היד וגבן בדממה בוטחת מצבים עצור. טייק אווי, יש פה מיזור. גרשון, מצוין. הנה לונה והנה יוסיק, עוד לא קיבלתם. חוף צינברי. אמרת כנרת, אמרת טבריה. טבריה אפילו מתעוררת. אבל את רוצה לנסוע לטבריה. הם יצילו אותנו מהקורונה. אחת, שתיים, שלוש, כמו ברומא, כמו בפריז, כמו באמריקה. דגים. דייג. אוהב דגים? מה אוהב? דגים. דייג. אוהב? דגים. דייג.